שווים לערוץ של ארז ווינד. הפעם אנחנו נדבר על אחסון פאות. אני אשמח אם תרשמו לי כל מיני סרטונים שהייתם רוצים שיהיו, איך היה הסרטון, אם נהניתם, אם נהניתם מאוד, תשתפו אותו גם, לייקים וכל השטויות האלה. ונתחיל. קודם כל, איך לאחסן פאות. הפאה עצמה מגיעה לנו עם שקית כזאת. משהו מיוחד בשקית הזאת שהיא אטומה. אפשר לסגור אותה בצורה כזאת, ואז לא נכנס אליה כלום, והיא בעצם מאוד שומר להפיעה. השקיות האלה מגיעות אלינו עם הפיעה עצמה, אז תשמרו עליהן. אם השקית נרסת או נקרעת או נעלמה, כזה קורה, אז אפשר לקחת שקיות של איקאה, גם אטומות, שנועדות לאוכל והן בכמה גדלים. ובעצם ככה לשמור על הפאה שלנו למרות שנראה לנו שקית, תמיד יש תחליפים לזה. הפאות מגיעות אלינו גם רשת כזאת של שיער כמו של טבחים, ובעצם עם הרשת הזאת שומרים על הסדר של הפאה. זה ממש שומר על השערות של הפאה, שלא יזוזו יותר מדי, שלא יתבלגינו אחד בשנייה וכל מיני דברים כאלה. יש פאות גם שמוצבות שמגיעות אלינו גם עם קרטון כזה, שבעצם זה קרטון רגיל שפשוט שמו אותו בצורת ריבוע, ובעצם שמו אותו ככה בתוך השקית. למשל, הפאה שלי של אריאל, בעצם זאתי, בגלל הפוני שלה הגיעה עם כזה קרטון. למה בעצם משתמשים בתור קרטון הזה? ככה שומרים על הנפח של הפאה, שלא יודעים איך יותר מדי, כי נגיד בטיולים וכאלה אנחנו דוחסים את כל הדברים בתוך המזוודה, אז בעצם אי אפשר למוח יותר מדי את הקרטון, כי בעצם הוא שומר על הנפח, וככה הוא גם שומר גם על העיצוב של הפאה. אז את הפאות שלי אני שומרת בתוך ההרון, כמובן. בתוך המגירה הזאת, שבעצם יש לי פה גם קוספלייס וגם פאות. הרוב פאות כי, אתם יודעים, פאות זה טוב. בתוך ההרון, בשביל לשמור עליהם גם מתוך מאבק ומהכל. כל הפאות שלי מעוצבות, לא מעוצבות, מוצבות בתוך שקיות. למה? בתחום שלנו, הפאה יכולה להתלכלך באבק. כי כל המדפים שלנו וכל הפופים שלנו, כמובן אחרי כמה שאתם יודעים, אחרי כמה זמן יש עליהם אבק. כי אין מה לעשות, חדר שלנו מייצר אבק, ואבק יכול להזיק לפאות מאוד, אז עדיף לא לשים את הפאות שלנו על לחום. אני חושב שבעצם פאה מוצבת, פאה לא מוצבת, זה לא משנה. עדיף לאחסן בתוך שקית. מוצבות, איך אתה עושה אותן בתוך השקית, בלי שיותר מדי יהרסו העיצוב של הפאה. ניתן לכם דוגמה את הפאה של ג'ינקס. זאת הפאה של ג'ינקס, חסנתי אותה בתוך השקית. בגלל שאני יודעת שאני לא הולכת איתה לכנס בקרוב, אז רשתי עצמי לחסן אותה בתוך פאה, למרות שזה יכול טיפה למעוך את העיצוב, אבל אני לא צריכה אותה לכנס, זה אומר שיהיה לי זמן לתקן את מה שנהרס מהחסון של בתוך השקית, למרות ששמת אותה בתוך השקית בצורה שלא אמור להרס העיצוב. הנה הפאה של ג'ינקס. קצת נהרס לה הפוני, לא יותר מדי. הפוני שלה עדיין עומד. איך זה קרה בעצם? אני אדגים איך הכנסתי את הפאה. אוקיי, אז דבר ראשון, פאות ארוכות. כל פאה ארוכה, גם פאה של אריאל, תקנה ללאה. אני לוקחת את הקצוות של הפאה, מכניסה אותה לתוך איפה ששמים את הראש, צורה כזאתי, ואז בעצם זה שומר הנפח. עכשיו, בגלל שהפאה של ג'ינקס, גם ארוכה וגם מעוצבת, אז אני צריכה לעשות צורה אחרת של הכנסה. דבר ראשון, זה באמת לשמור על הראש ועל השיער בצורה מסודרת, זה לשים את זה בצורה כזאת. למה? את הרשת. עכשיו, זה בעצם שומר על הסדר של השיער, כמו שאמרתי. לוקחת קרטון כזה ושמה בפנים את הפאה. אוקיי, אז בגלל שהפאה היא פאה ארוכה, אז אני חייבת לדאוג לשיער הארוך של הפאה, אז אני חייבת להכניס אותה לתוך הוויקאפ, שזה בעצם גם עוזר עם הנפח של הפאה, אז אני חייבת את החלק הקרטון הזה, בשביל לשמור על הפוני, שהוא לא ימעך יותר מדי. זה אומר שאם עכשיו אני אעבור ככה, עדיין הקרטון יעצור אותי מלמוך את הפאה הזאת לגמרי. זה אומר שבעצם אני שומרת על עיצוב שלה כמה שאני אוכל בתוך שעסקית. עכשיו, בגלל שאני יודעת שאני גם לא משתמשת בפה של ג'ינקס בקרוב, אני יכולה לעצב אותה, לסדר את העיצוב קצת נמח, עושה אותו מוסיף עם איזה נפח, אז ככה אני יכולה לשמור עליה מעוצבת, אבל גם שלא תהרס לי מהאבק, מכל הדברים שיכולים לקרות בחדר. פאות עם קוצים קצרות.
יותר קל לשמור על הקוצים מעוצבים מאשר פאות ארוכות או מפוני וכאלה, בגלל שבעצם יש שיטה טובה לשמירות על הקוצים. בעצם מה שאני עושה עם פאי הקוצים, בשביל לשמור על הקוצים שלה למעלה, אני לוקחת את הפאה, הופכת אותה בצורה כזאת. זה גם שומר לי על הסדר של השערות, וגם שומר לי על הקוצים. בעצם ככה הקוצים לא נמעכים, לא נהרסים, כי בעצם הם בתוך הפאה ששומרת עליהם. שיטה מעולה לקחת פאות עם קוצים לכנסים. אני ממליצה בכל מקרה לקחת איתכם כזה דבר, זה ממש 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 לא יקר. זה עולה כמה שקלים ברמה של 5 שקל, משהו כזה, אז תפסו אותי על מילה, אבל זה ממש זול. בעצם מה זה הדבר הזה? במקום להביא איתי נחום, שזה מאוד מאוד קשה להביא איתי נחום לכנס, כי זה גדול מאוד, ויש לנו מזוודות גם ככה, לא משהו גדולות. אז בעצם מה שאני עושה, זה הדבר הזה. הדבר הזה שזה בעצם מדמה נחום, רק שאיתו אני יכולה ללכת איתו לכל מקום, בגלל שהוא גם מאוד דק, קטן כזה. אז זה אומר שנגיד אני ישנה במקום אחר לפני כנס, גם מוני שאני הרבה פעמים ישנה במרכז. אז בעצם אני לוקחת איתי את זה, שזה לא תופס כמעט בכלל מקום. כשאני מגיעה אותו לבית אני פותחת, שמה אותו, ואז בעצם אני יכולה להניח עליו כל פעם שאני רוצה, אחרי שהצבתי וסידרתי אותו, אז זה מה שבובו כשבני כנס, אני לא אצטרך להתעסק עם הייצור של הפאה, כי כבר עשיתי את זה מראש, והפאה ישבה ועמדה עליו. נחזור לפאה. עם הפאה הזאת אני לא צריכה לשים עליה רשת, בגלל שבעצם כל השיער שלה כבר שמו בפנים של הפאה, שלא צריך יותר מדי, פשוט שם אותה בתוך השקית, הדברים שלו, וסוגרת. אוקיי, אז לפני כנס היה לי את הפאה של סינדרלה, הפאה של סינדרלה, פאה שישבתי עליה והצפתי אותה המון המון זמן. לא ממש ממש לפני הכנס, כמה חודשים לפני הכנס, אז אמרתי, אין מצב שאחרי העיצוב הרף שעשיתי לה, אני שם אותה בתוך שקית ומסתכלת עם זה שהיא תתפרק לי. הצפתי אותה שבוע לפני מראש, אחרי שכאילו פחות או יותר היה לי, ושמתי אותה בשקית, אז היא תתחיל לתקן את זה, ואמרתי, איך אני הולכת להגיע לכנס? כאילו, אני לא יכולה לשים את הפאה בתוך השקית ולהסתכל שהפאה תתפרק שוב, אני חייבת, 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 משהו למצוא איתו שיטה. באינסטגרם נכנסתי איזה קוספלר, אלא לא זוכרת איזה קוספלי, סליחה, קרדיט לקוספלר הזה, אם אני זוכר, אני אשאיר קישורים. הוא בעצם מצא שיטה, שזה בתכלס שיטה גאונית, אבל מאוד מאוד פשוטה. את בתוך קופסה. עד עכשיו שמעת את הקופסה הזאת בשביל במקרה שאני צריך. בעצם מה שהוא עשה, זה לשים נחום בתוך הקופסה, בצורה כזאת. להדביק אותו לתפונות של, של הקופסה בעצם, ולהניח את הפאה על הראש של נחום. ואז בעצם אתה סוגר את הפאה בתוך הקופסה עם נחום, וככה אתה בטוח שמבחוץ לא ימכות יותר מדי, לא יארס הפאה, ובעצם נחום עדיין עומד על הראש, כאילו הפאה עדיין עומדת על נחום, על הראש פאה בעצם, ושומרת עליה את העיצוב. השיטה הזאת היא שיטה מעולה, אבל מבחינת מקום היא לא נוחה, כי אתה נסחב עם קופסה אחרי הכל. אז מבחינת, מבחינת שיטה שלגבי עיצוב פאות, נגיד פאות מאוד מסופחות, נגיד כמו של סינדרלה שהיא מתפרקת, עיצוב מסובך עם נפח גדול ולא יודע איך אתה לוקח איתך, אז זו שיטה מעולה, כי בעצם אתה שומר את הפה על הראש בובה ברמות הכל, זאת אומרת ממש טוב בתוך הקופסה. אלה השיטות העיקריות שיש לנו לשמירה של עיצוב פאות. יש המון שיטות נוספות לעיצוב פאות, פשוט תסתכלו על קוספלרים אחרים, מה שהם לוקחים את הדברים שלהם וכל מיני דברים כאלה. אז זה הכל היום, מאוד מאוד שמחתי לעזור, ונתראה בסרטון הבא. ביי!